אני התחלתי מאזור ה-108-109 קילו, אני 1.80 אז קרס לא נעימה, וכבר זה התחיל להיות לי לא נוח, אתה יודע, עם הבגדי שבת, וכבר קניתי את המכנס הכי גדול שיכולתי לחשוב שאני אקנה לעצמי, ואתה יודע, כבדות ובלגן וכאב גב של מן הסתם זה לא עוזר לזה, ואמרתי אני חייב איכשהו משהו, ואתה הגעת ככה משום מקום, ובתוך חודש, תוך 5 שבועות, אולי קצת יותר, 5.5 שבועות, כולל פסח באמצע, שאני עדיין בהלם מזה, ירדתי משהו כמו 10 קילו, מאוהב בדיאטה, כמעט לא שם לב לזה שאני לא אוכל, כאילו, כל הזמן. פעם הייתי ממש כל הזמן מנשנש, ואוכל מאוד בריא, יחסית, כן? לא דברים שמנים, לא חטיפים, לא שוקולדים, לא שטויות, אבל כאילו, כל הזמן פשוט באיזה אכילה, כל הזמן עייף, כל הזמן זה, לא יודע מה כן לאכול, מה לא לאכול. עכשיו נורא מסודר לי, יש לי עקרונות נורא ברורים, אני גם יודע שוואלה, גם אם לא אכלתי איזה יום, 24 שעות, הכל בסדר. זה מאוד מאוד פשוט, העקרונות מאוד ברורים, וזה נראה לי משהו שאני יכול להחזיק איתו לאורך זמן, זה לא איזה משהו כזה של, טוב, אני מנסה, לא יודע למה זה עובד, איך זה עובד, אני מאוד מבין את זה, ואני גם רואה את התוצאות, זה קל, זה כיף. כבר ממש מהרגעים הראשונים, זה לא איזה משהו שהיה לי קשה להיכנס אליו, אולי יום-יומיים זה היה טיפה כזה להתרגל, אבל מעבר לזה ממש הכי קל שבעולם שהיה לי, מבין כל הדיאטות שניסיתי, כי אין פה איזה צורך להתאפק וזה, לא, פשוט אוכלים ככה וסומכים על הגוף שיעשה את השאר וזה עובד, זה מאוד מהר גם. לגבי המוטיבציה זה באמת הנושא הזה של הכושר, זאת אומרת אתה אומר שלאכול פחמימות רק מיד אחרי כושר, אז מתישהו הגוף אומר, יאללה, אני רוצה את הפחמימות, יאללה, לך תעשה כושר. אני יכול להגיד שהאכילה רגשית נפטרתי ממנה לגמרי, שזה חזק מאוד. זה שאני עכשיו לא מתחרע על איזה שאריות שהילדים השאירו מארוחת ערב, אלא יוצא להליכה, אז זה שם את זה בפרופורציה יותר בקלות. אתה כן מרגיש, אתה יכול לאכול, כאילו, אולי אפילו בא לך, אולי אם אתה מריח גם משהו, אתה אומר, יכול היה להיות נחמד, אבל אתה לא חייב את זה. כל הקטע של חייב לאכול, פחות או יותר נגמר, כאילו יותר קל לי להתנייד, מטבע הדברים עם 10-12 קילו פחות, כן? ואני יכול כן להגיד שאני מרגיש יותר חד, גם במסחר שהוא מאוד, אתה יודע, מפזר אותך, מניה פה, מניה שם, הכל קופץ, פתאום הראש יותר ככה חד ומפוקס, יותר בקלות, זה לא כאילו קל ברמה של ללכת לטיול עם הילד בעגלה, אבל זה קל ברמה של כאילו, זה לא ללכת נגד הגוף, אתה לא כאילו, אני מת לשוקולד, אני לא יכול כבר עם האימונים האלה, זה כאילו, זה כיף, זה כאילו, אתה בא בסוף, התאמנת עכשיו 45 דקות, אתה מרגיש את כל השרירים, זה כיף, אתה כאילו, אתה יוצא מזה בהנאה, נכון, זה מאתגר ללכת לאימון בפעמים הראשונות, הגוף עוד לא רגיל, אבל שוב, אתה ממש הולך פה עם הטבע, ולכן ברמה הזאת זה קל כאילו להתחבר לזה, אתה לא מוצא את עצמך, אני מוצא את עצמי, בא לי, עכשיו בדיוק קיבלנו איזה שוקולד מתנה מאיזה מישהו, נחמד לי, אז עשיתי את האימון שלי ואכלתי טיפה, סבבה, כאילו זה לא, אתה כאילו תמיד אומר לעצמך, אוקיי, אז לא עכשיו, אני תמיד יוכל אחר כך, זה לא איזה דיאטה שהיא כובלת אותך, לא יודע מה, איזה יום פינוק נגיד, יש לך איזה יום בשבוע, אתה יכול טיפה לאכול, כל מי שבאמת יש לו איזה משקל עודף, ויש לו זמן, כאילו אם אין לך בכלל זמן לנשום, אז זה פחות מתאים אולי, אבל מי שיש לו לפחות את שעתיים בשבוע לעשות, אפילו פחות, שעה וחצי לעשות כושר בשבוע, ויש לו איזה 15, 20, 30 קילו שהוא רוצה לרדת, אפילו יותר, אין יותר מומלץ בחום מזה, כי זה באמת דיאטה שקל מאוד להכניס לחיים, קל ללמוד אותה, קל להבין את העקרונות שלה, קל מאוד לחבר אותה לחיים,